אוי, פיגוע! הלו! גל הטרור הערבי מחריף. שני פיגועים קשים נגד יהודים בתוך פחות מיממה. הנה! בשעות אחר הצהריים, ברקת מוסא יונס עודה מהכפר עזריה שליד ירושלים, מבצע פיגוע דריסה כפול בשתי זירות ליד יריחו. תחילה המחבל פוגע בתחנת אוטובוס בצומת נבי מוסא, ופוצע ארבעה חיילים. שם הוא ממשיך לצומת אלמוג ופוגע בחיילת נוספת. סך הכל חמישה חיילים פצועים שנפצעו באורח בינוני וקל. אזרח שהיה גם והבחין בכל האירוע, הוא זה שזיהה אנשים בתחנה שבורחים. בשלב הזה הבנו שנינו שמדובר במפגע ובאירוע פיגוע חבלני. תראה בו! כל הכבוד לכם, תן לו, הוא זז, תיזהר! שוטר ואזרח שהיו בזירת הדריסה השנייה מנטרלים את המחבל ומונעים אסון גדול יותר. הוא פגע במישהו? כן! הוא לא הצליח, הם ברחו! הנה! לא! כן, בסדר! הוא הצליח לברוח, זה החייל! באמש בגבעת האבות בחברון, 8:43 בערב אחרי צאת השבת, פיגוע ירי קטלני. לפיד יכול להיות חושב. אני נאלצת ברשותך לקטוע אותך, כי אנחנו מדווחים על פיגוע בקריית ארבע עם שלושה פצועים לפחות. המחבל מוחמד ג'אברי מבצע ירי מתוך רכב פולקסווגן אפור ליד חנות מקולת עם כוונה לרצוח יהודים. בתיעוד בלעדי של רגעי האימה שהגיע לידי חדשות 14, רואים כיצד ג'אברי, חמוש ברובי M16, פותח באש לעבר רונן ודניאל חנניה, אב ובנו שהגיעו לעשות קניות. בן דניאל ואזרח ערבי שהיה בזירה נפצעים קל, האב רונן נפצע אנוש. מאוחר יותר נקבע מותו בבית החולים הדסה עין כרם. הגיע הנפגע השלישי במצב אנוש עם פגיעות מאוד מאוד מורכבות, ולאחר הערכה פה ולאחר טיפול ראשוני לצערי נאלצנו לקבוע את מותו. מסע הירי נמשך. עופר אוחנה, חובש מתנדב ופעיל מוכר ביישוב היהודי בחברון, שומע את קולות הנפץ ורץ לסייע. המחבל חוזר לזירה לאחר מספר דקות ברגל ומבצע לעברו ירי, כתוצאה ממנו נפצע אוחנה באורח קשה. מצבו מוגדר קשה אך יציב. רבשץ קריית ארבע שדוהר לזירה ברכבו דורס את המחבל ונפגע בעצמו קלות. המחבל מזהה אותו, יורה עליו ירי מדויק בשמשה של הנהג, ברוך השם מוגן ירי, לא קרה לו כלום, הוא משפר את העמדה שלו ופשוט מכאן הוא מגיע ודורס את המחבל. קצין גולני בחופשה שהיה איתו, מסתער על המחבל מיד לאחר מכן ומחסל אותו. הותקלנו במחבל אחד שפתח עלינו בירי, אני זיהיתי את זה ופרקתי לצד ימין לכיוון מחסה, הקבט נפגע, השבתי באש. יממה לאחר הפיגוע, השאלה שהכי מטרידה את תושבי היישוב היהודי בחברון היא אחרת. מדוע אחרי 20 שנה הוחלט לפתוח לתנועת רכבים ערבים את חסם השמורת, המחסום שדרכו הגיע המחבל. כבר נשפך פה דם יהודי, שהשער הזה, החסם היה פתוח, ולצערנו לא ספרו אותנו, ולצערנו שילמנו את המחיר. אני רוצה מאוד מאוד לקוות שזה יהיה הקורבן האחרון מרשלנות. גם ההצלחה האחרונה של מערכת הביטחון, בלימת התעצמות ארגון הטרור גובה הריות בשכם, היא רק טיפה בים של איומים רצחניים. התחזקות גורמי הטרור ביהודה ושומרון מחריפה, עד שלא יימצא הפתרון, התושבים ואנשי הביטחון בשטח, המשיכו לשלם את מחיר הדמים.